היי, אני אורפה סוני. היום הגעתי ל-BG99 בן גוריון בבת ים. באתי לשמוע את הדי-ג'יי הנה סערה המדהימה, ובואו נראה מה הולך שם. אני כאן עם לידה. לידה, על מה את ממליצה לאכול ולשתות כאן? הכי הרבה אני ממליצה על הרוסיני. רוסיני זה פילה בקר עם כבד אווז, מוגש עם פירה ורוטב יין אדום. זאת המנה הכי טעימה אצלנו. ולשתות, יש לנו את הקוקטייל ביג'י. תבואו לטעום אותו, זה הסוד של המסעדה. היי, אני אורפז מ-STV, ואני פה עם? בן. אז בן, מה אתה מספר? איך האווירה פה? אווירה כיפית, אווירה שלך, כולם שיכורים, כולם מסטולים, כמו שמיכאל יודע לעשות. Hi, I'm with the DJ Hana Sahara. Today we have special party. There will be a lot of Yom Haledet birthdays. I think it will be great music, great teaching, and of course a lot of drink alcohol. So welcome to BG99. Let's go. ספיר המעממת חוגגת בביג'י יום הולדת. אז ספיר, איך האנרגיה, איך האווירה? מהמם, האוכל טוב, השתייה טובה, האווירה טובה, אנשים. אני פה עם די-ג'יי הנה סערה הכי טובה בארץ, שאין דברים כאלה. STV! איזה מקום מדהים, אווירה של חג, ימי הולדת.